מתגלץ' כמו שלוק לגרון. החרדות בהשתק, אני לא משחק אבל אף בדמיון. תמיד רץ במעגלים אבל מרגיש לי שהפעם זה סיבוב הניצחון. נפלתי וקמתי כמו גבר, נשברתי, חזרתי לדרך, עברתי דבר או שניים, אולי לא נרים על זה לחיים. לחיי בחורות ששברו לי את הלב וזרקו אותו לפח, כי אם לא הם לא הייתי נמצא פה איתך. לחיי הופעות שהגיעו בקושי 20 אנשים, לחיי הבדידות, לחיי הזמנים הקשים. זה הם שבנו אותי ככה, וואלק אני לא סופר